שלום, אני שיר מערוץ היוטיוב הטבעוני שיר לוי, ואני כאן היום מטעם ויגן פרנדלי לבדוק את מסעדת טבע אוכל שבכפר סבא. זו מסעדה 100% טבעונית שידועה באוכל ביתי, וגם השמועות אומרות שיש פה חומוס פשוט מדהים. אז יאללה, בואו ניכנס לבדוק. בסך הכל ממש ממש נהננו פה במסעדת טבע האוכל. כמו שאמרנו, זו מסעדה 100% טבעונית, אז יש פה המון המון אפשרויות לטבעונים. ראוי במיוחד לציין את תחליפי הבשר שממש עושים את העבודה, וגם החומוס שהוא פשוט מהטעימים שאכלתי בחיי. ועוד מנה ממש ממש טעימה היא מנת השקשוקה, שאנחנו ממש ממליצים עליה. וזהו, אנחנו ממש ממליצים להגיע לפה לבקר. סך הכל אנחנו נותנים למקום 4 מתוך 5 ונהננו פה מאוד. אפשר למצוא את כל הפרטים על מסעדת טבע האוכל באתר שלנו, ויגן פרנדלי, ואנחנו נתראה בביקורת הבאה. תודה רבה שצפיתם. ביי!